טילות לריבים חלק 4 כוכבית, אם פיגור היה משבצת היית מחברת חשבון. לקי לגיהינום, אוקיי רק תצאי משם שאני אוכל להיכנס. את הולכת לבכות, כן כי לפה שלך יש ריח של בצל. תחזרי למקום שממנו באת, לפח זבל. אני לא יורדת לרמה שלך ממי, נכון כי לרמה שלי רק עולים. מותק אם אני אפתח את הפה שלי, חמודה את הפה שלך תפתחי רק ברעופי שיניים. אותי לימדו לספור מ-1 עד 10, זה למה אני לא סופר את הפסים כמוך. כוכבית תחתיך של הכיתה נכנס כוכבית בנות רוצות ללכת לי ג'אמפ, כן למה? כדי שתוכלי לקפוץ לי. תנו לאיק זה לא עולה כסף.